ברוכים הבאים לשיחת סלון, המקום שבו הכוכבים מרגישים בבית עד שהשאלות מתחילות להתחמם. היום אנחנו בתוכנית מרתקת עם הכוכבת הכי גדולה של השנים האחרונות, ליה ריי. איזה כיף שהגעת אלינו לתוכנית. איזה כיף להיות פה, תודה שהזמנתם. אז בדיוק יוצא אלבום חדש וגם הודעת על סבב הופעות חדש. אז כן, האלבום החדש שלי, החמישי, דז'ה וו, יוצא ממש עוד כמה ימים, ב1 ביוני. איזה התרגשות, אנחנו מחכים. אז איך את עומדת בעצם בכל העומס הזה? תראי, אני עושה את זה מאז שאני זוכרת את עצמי, אז אני רגילה. ובנוסף לכל העומס, גם בחיים האישיים, יש לך כמה משברים? כן. אני מדברת כמובן על מותה של הזמרת הפנומנלית, אחת בדורה, סופיה ריימונד, אימא של ליה. איך את מרגישה עם האסון? זה קשה, ברור. ברור. זה בעצם קרה ממש לפני כמה ימים. השמועות אומרות שאת זאת שמצאת אותה לאחר מותה. הצופים שלנו רוצים לשמוע את כל הפרטים. זה קצת טרי, אני אשמור את זה לעצמי. את אמרת בריאיון לפני שנה בערך, שאימא שלך היא זו שדחפה אותך ורצתה שתצליחי. אפילו יותר ממך. יכול להיות שהיא קצת הכריחה אותך? ממש לא, היא הייתה אימא מדהימה. ובכל זאת, אם לא היית זמרת, מה היית רוצה להיות? תמיד אהבתי חיות, אולי וטרינרית. אז עכשיו, אולי כשאימא כבר לא דוחפת אותך, נראה בקרוב איזה פתיחה של קליניקה חדשה? כמו שאמרתי קודם, היא לא דחפה אותי, היא הייתה אימא מדהימה. טוב. אז לסיום מתוק, השמועות מדברות על זוגיות חדשה. חברים, מדובר במישהו מהתעשייה. בכל זאת, אנחנו נראה כמה תמונות. אז כן, האמת שאני ודין התחלנו לצאת לאחרונה. זו זוגיות חדשה שרצינו לשבור בסוד בהתחלה, כי באמת, את יודעת, יש שם משהו אמיתי ועמוק. זה כיף לכם. ממש חי את החלום. ליה ריי, המון תודה לך. שיהיה לך בהצלחה בכל מה שאת עושה עכשיו, ובזוגיות החדשה עם דין שחשפנו לראשונה כאן אצלנו בתוכנית, בשיחת סלון. נתראה בתוכנית הבאה שלנו כל יום שני ב9.